זה לא, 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 זוכה לי במפה. שלום חברים, הגעתם ל-GG Skyblock. כן, כן, עוד פעם זה GG Skyblock. היום גלעד השני לא יוכל להיות איתנו, אז הוא ביקש ממני להראות לכם את המפה הזאת. המפה של לא של מריו, של סוניק. מפה אדירה עם הטקסטורה, יש בדסקריפשן את ההורדה של הטקסטורה של OCD והמפה. אם אתם רוצים, זה המפה של דיסקו. אז אני אשים את הלינק בדסקריפשן. הקטע פה זה לעבור את המסלול, אחרי שאתה לוחץ על הכפתור של הסטארט, אתה מקבל את זה, ואת הספר של איך עושים את זה. הנה, ככה. אין לי כבר לקרוא את זה עכשיו. אז אני רק אשים את הספר פה, אני רוצה. ככה, אוקיי. עכשיו אני צריך להתחיל את הטיימר. אני צריך לעשות סטארט, טיימר ולגו. אוקיי, למה הטיימר לא התחיל? Full start detected. Resetting. אוי, מה קרה? היה לי false בסטארט, אוקיי. מה הבעיה של זה? אופסי, גו. אוקיי, עכשיו הבנתי. אוקיי, הבנתי מה הבעיה שלי. אוקיי. סטארט, טיימר. רגע. רמזור, זה. גו! ייי! We doing it! ייי! I believe I can fly. שיט! הפסלתי. איך הצלחתי? אוקיי, להמשיך. מה? למה זה לא עשה? שו. כי אין לי מושג לאן להמשיך. הייתי אמור לנחות שם, במטרה. כאן. אין לי מושג מה המסלול. 2. נו, למה זה לא? זה לא שולח אותי עד לשם. אוו. נו באמת. רצינות. נו, לשם. אוקיי, לא יצא לי טוב. עוד פעם. אוקיי. אוקיי. עכשיו אני אצליח. כמעט שם. גו! What the fuck?
וואט דה פאק. יו, יש להם בעיות במפות לדיסקו האלה. סטארט. טיימר. אוקיי, עכשיו הטיימר פועל. יו! מה קרה פה? סיימתי. מה? לא, יו, זה מציק. אתם מבינים? זה אפילו, זה גם לא עובד, כאילו. האלה לא עובדים בשיט. אני צריך להגיע לשם. לא מתקרב לשם, כאילו. הנה, אתם רואים, הייתי צריך להגיע בערך לפה. אם אתם שומעים קצת מוזיקה, אני מצטער, זה טלפון של אמא שלי. אוי, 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 לא נראה לי שהייתי צריך להגיע לפה. וואי, אני איבדתי את עצמי לגמרי. יו, יו. מפגרים מי שהכין את המפה הזאת. פשוט הרמה. יופי, הטיימר אפילו לא פועל. כן, תודה שצפיתם. מפה לא משהו לדעתי. אם הייתם מביאים לה מ-1 עד 5 זה היה 3 או 2. תודה שצפיתם ב-GG Skyblock. ביי.